שיעור מתורתו של רבי נחמן מברסלב. השיר ברקע יושמע במלואו בסוף השיעור. האזנה נעימה. לילה כל לבן שעוטף את השדות, שמחה בלב בוקרת, מתבודד עם מחשבות. הלב שכל נחשף מבקש להתעלות כאן. תמונות מן הילדות שוב חולפות אל מול פניי, גשם מטפטף בחלון ביתי יקר, שמחת חיים גוברת וכותב על זה מכתב קטן. ויש שמדברים אולי אני כל כך שונה, ויש שרק חושבים ולעולם לא ישתנה, זה בא תורה רש סמך א' ניקוטי מוהר"ן, אחר כך חלק מתורה סמך ב'. כשנופל אדם ממדרגתו ידע שמן השמיים הוא, כי התרחקות תחילת התקרבות. על כן נפל שיתעורר יותר להתקרב להשם יתברך, והצטו שיתחיל מחדש להיכנס בעבודת השם כאילו לא התחיל עדיין כלל מעולם. וזה כלל גדול בעבודת השם, שצריכים ממש בכל יום להתחיל מחדש. ועיין עניין זה עוד בכמה מקומות בספרי רבנו זכרונו לברכה, כמה צריך האדם להתחזק בעבודת השם ולבלי ליפול משום דבר שבעולם, רק להתחיל בכל פעם מחדש. עיין היטב בעניין זה, יערב לך לעד. רבי נחמן אומר, אדם לפעמים נופל ממדרגתו. מדרגה זה מצב שאדם נמצא בו, זה המקום שלו, לשם הוא הגיע. ובמדרגה של כל אחד יש תחום של סור מרע, לעזוב את הדברים הרעים, להפסיק לעשות דברים לא טובים שאני עושה. בתחום אחר זה עשה טוב, לעשות דברים טובים. למשל, סור מרע, שאדם נמצא במדרגה שהוא החליט, והוא גם, יכול להיות שהוא גם הצליח לאיזושהי תקופה, והוא אומר לעצמו, אני לא מעשן יותר. אז הנה הוא נמצא במדרגה של אני לא מעשן יותר. יכול להיות שהוא נמצא שם שעה, או יום, יומיים, או שבוע, זה המדרגה שלו. הוא סור מרע. או שהוא אומר, אני יותר לא מתעצבן, לפחות לא על אשתי. משהו. אני לא משקר. אני מפסיק לאכול שטויות. אז אם הוא נמצא במדרגה הזאת, יום, שבוע, חודש, הוא מחזיק מעמד במקום הזה, אז הוא באמת הצליח לסור מרע. או שהוא נמצא במדרגה של עשה טוב. אני מהיום דואג לבריאות שלי. מהיום אני מתייחס יפה ומקדיש תשומת לב ואהבה אשתי, לילדים שלי. אני אשתדל לעשות חסד, אני אשתדל לעזור לאנשים. אני אשתדל לעשות את העבודה שלי בצורה מדויקת, בשביעות רצון האחראים עליי. מהיום אני אהיה בסדר, אני אתיישר. עושה טוב? אז כולנו יודעים שביקרנו במקומות האלה לא פעם ולא פעמיים. שהחלטנו, שניסינו, שאפילו הצלחנו לתקופות מסוימות ללכת ולהחליט החלטות טובות, וזה החזיק קצת זמן. ואז פתאום, להפתעתנו, בלי שום הכנה, זה פשוט קרס. אני לא מעשן יותר, אבל היום ישנתי שתי קופסאות. אז מה קרה? איפה ההחלטות שלך?
אני לא כועס יותר, אבל הפעם זה מוגזם, ואני חייב להוציא את כל העצבים. הפעם זה כבר... אני לא אוכל שטויות, אבל ההוגה הזאת זה משהו. אז מה, איפה היית? אז מה קרה? למה נפלת מהמדרגה שלך? אני באמת רציתי להתייחס יפה לאשתי ולילדים שלי, אני באמת כל כך עסוק, באמת מתי דיברתי עם אשתי בחודש האחרון, אני לא זוכר. לא, אבל היית במקום הזה, היית באיזושהי מדרגה. למה נפלת? זה דוגמאות עדינות, כפי שאתם מבינים. אפשר ליפול למקומות יותר נמוכים. אז כשאדם נופל, מה הוא בדרך כלל עושה? מה הוא אומר לעצמו? איזה דפוק אתה? איזה בן אדם אתה? איזה אפס אתה? אתה לא מסוגל לקבל החלטה, אתה לא מסוגל לעמוד מאחורי המילים שלך. מה אתה שווה? אתה לא שווה כלום. חבל לך על הזמן. אתה לא רציני. זה לא בשבילך. תעזוב את זה. אין לך סיכוי. זה מה שהוא מרגיש. זה מה שהוא מסביר לעצמו. ובדרך כלל גם זה מאוד קשה לו עד שהוא מנסה עוד פעם עכשיו, עוד פעם נתחיל לטובה. אז אני עוד פעם מתחיל. אני לא מאשן. תודה, כבר 20 פעם הפסקת לאשן. מה, תלמי אתה עובד? תאשן, וזהו, תפסיד. לא, מהיום אני לא מתעצבן. די, אתה מתעצבן כל הזמן. מה, מהיום. שמענו את הפתגם הזה. בפרט שמישהו אומר לו כבר ששמעו את הפתגם הזה, אז זה בכלל מעצבן אותו. אם אישה אומרת לבעלה, שמענו כבר כמה אתה מנסה להיות בסדר, אז זה בטח לא יותר נוחשק להיות בסדר. וגם הוא אומר את זה לעצמו. בא רבי נחמן, ומחדש לנו חידוש עצום. כשנופל אדם ממדרגתו, זה מה שהסברנו עכשיו, ידע שמן השמיים הוא. זה לא אתה, אתה לא אשם. איזה יופי. אז מה, אני לא כזה דפוק? אני לא כזה אפס? אני לא כזה חסר סיכוי? אבל, אז רגע, אז מה, אז הכל משמיים? אז הכל בסדר, אז בוא נעשה מה שאני רוצה, הכל משמיים. אני נופל, אני נכשל, אני טועה. הכל משמיים, מה הבעיה? אני לא צריך להאשים את עצמי בכלום. רבי נחמן מלמד שהרבה מאוד פעמים אנחנו מתבלבלים במושגים, וזה מטעה אותנו. אנחנו חושבים שאם אני מאשים את עצמי, זה סימן שאני עוד בכיוון. להאשים את עצמי זה נקרא שאני... טוב, אני לפחות בן אדם ישר, אני אומר לעצמי כמה שאני גרוע. רבי נחמן אומר, אם אתה מאשים את עצמך, אתה לא בן אדם ישר, אתה סתם עצוב, סתם מדוכא, זה לא יעזור לך. לא, תראה איזה בן אדם אתה, למי זה עזר כשהוא ירד על עצמו? למי בעולם זה עזר שהוא התחיל להגיד לעצמו, איזה בן אדם אתה, למי זה עזר? לאף אחד זה לא עזר, אף אחד לא אמר, אם אני כזה אפס, אז טוב, אז מהיום אני אהיה בן אדם, זה לא עזר. אז מצד אחד, ההלקאה העצמית והאיסורי מצפון לא עוזרים לאף אחד. רבי נחמן אומר, זה טעות לחשוב שזה טוב. זה לא טוב. ומצד שני, כשאומרים לבן אדם שזה משמיים, אז הוא אומר, אז אני יכול לעשות מה שאני רוצה? לא, זה לא הכוונה שאתה יכול לעשות מה שאתה רוצה. הכוונה, שזה שמשחררים ממך את האשמה, זה יאפשר לך לקחת עוד פעם אחריות ולהתחיל מההתחלה. הפוך ממה שאתה חושב. זה לא אם יגידו לך, אתה לא אשם, אז טוב, אז אני אעשה מה שאני רוצה. הפוך, אתה לא אשם, זאת אומרת, יש פה איזשהו משהו, יש פה איזשהו תהליך, שיש לו סיבה טובה, וזה בכוונה עשו לך. זה לא בגלל שאתה כזה רב, לא בגלל שאתה כזה גרוע, אתה באמת התכוונת, אתה באמת רצית להשתפר. אז למה עושים את זה? מה הסיבה שעושים את זה לבן אדם? אז קודם כל, זה מאוד קשה להאמין שזה מן השמיים. רגע, משמיים רוצים שאני אהיה למטה או למעלה? רוצים שאני אהיה למעלה. אז למה מפילים אותי למטה? הקדוש ברוך הוא רוצה שאני אהיה למעלה, לא? שאני אצליח, שאני אסור מרע ואני אעשה טוב. אז למה הוא בעצמו לא נותן לי לעשות את זה? לא הגיוני. הוא מפיל אותי? מה, הוא רוצה שאני אקשר? רוצה שאני אכעס? שאני אעשן? שאני אתעצבן? שאני לא יודע מה אני אעשה? הוא לא רוצה. הוא אומר שזה לא טוב, אחר כך הוא מפיל אותי לזה. אז מה הוא רוצה? מה הרעיון? איך אני יכול להגיד שזה משמיים, כשמשמיים אומרים לי שזה לא מה שרוצים? איך זה יכול להיות? אז רבי נחמן מסביר. כשנופל אדם ממדרגתו, ידע שמן השמיים הוא כהתרחקות תחילת התקרבות. איך מתקרבים? מתרחקים. מי שרוצה להתקרב, צריך להתרחק. אני אתן כמה דוגמאות. אסביר, מה זה מין משפט מוזר זה? רוצה להתקרב? תתרחק.
מה הכוונה? אם אני רוצה לראות חץ מקשת, אז בשביל שהחץ יגיע מאוד קדימה, אני צריך לקחת אותו אחורה. אתה לוקח אותו אחורה, יבוא ילד יגיד, רגע, אתה רוצה אותו שמה? לא, אני רוצה אותו שמה. אז למה אתה לוקח אותו לשמה? כי התרחקות זה תחילת ההתקרבות. בשביל להגיע קדימה, אני צריך ללכת אחורה. הנה, אתה רואה, מקום אחד אתה רואה את זה. כשרוצים לבנות בית, בפרט אם יש בית ישן, לא טוב, חורבה, מה צריך לעשות? להרוס את הבית הישן. ולהתחיל לחפור באדמה. יבוא בן אדם שלא מבין, יגיד, ככה בונים בית? הורסים, חופרים, עושים בורות? מה הקשר? לא, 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 ככה עושים, הורסים את הישן, חופרים למטה. רגע, אמרת שיהיה פה מגדל, כן, כן, אבל זה מלמטה, בונים את היסודות, כדי שאחר כך יהיה מגדל. אתה רוצה להגיע למעלה, אתה צריך להתחיל מלמטה. עוד מעט הסתיו, הרבה פעמים אנחנו רואים שכל העצים, יש לו גינה, או שהוא רואה עצים, אז הוא רואה שכל העצים שכל כך התאמצו להוציא עלים, להוציא פירות, להוציא פרחים, ועכשיו הכל הולך לאיבוד, הכל יורד לטמיון. בשביל מה כל הסיפור הזה? מה, אי אפשר שיהיה עלים? יש כאלה עצים, אבל למה שלא כל העצים יהיו עד, עצי עד? שזהו, פשוט ממשיך, למה צריך את השלכת ועוד פעם ועוד פעם? אז אחת הסיבות היא מאוד פשוטה. כל הקיץ על העצים, מי שמכיר, הצטברו כל מיני חרקים וכל מיני מזיקים וכל מיני עניינים וכל מיני סיפורים. העלים בסוף הקיץ לא נראים מי יודע מה. ואם ימשיכו ככה עוד איזה קיץ שניים, אז יכול להיות שפשוט לא ישאר כלום מהעץ הזה, מרוב טפילים ומרוב בלגן. אז יש חסד שקוראים לו שלכת. הכל נופל, הכל מת, הכל נעלם. מה טוב בזה? הכל מת. כל העלים נושרים, כולם מתים. מה טוב בזה? שבאביב הבא הכל יתחיל מחדש, רענן וצעיר וירוק ויפה, בלי מחלות ובלי לכלוכים ובלי שום מזיקים, בלי שום דבר. אז הנה, אתה מתרחק, אתה נסוג, שירייכת קדימה. האדם רוצה להסתכל על השמש, רוצה לראות את האור של השמש. הוא לא יכול. מה הוא עושה? הוא שם משקפי שמש. הוא שם מסך. רגע, אתה רוצה לראות אז אתה מסתיר? כן. בשביל לראות אני צריך להפריע לראייה. זאת אומרת, אני צריך למסך את הראייה, אני צריך לצמצם את הראייה. אז אני לא רוצה לראות, ואז אני רואה. עכשיו, בן אדם רוצה לקרוא. לקרוא סתם דבר שכתוב. עכשיו תראו, אפשר לקרוא ככה? למה לא? אני צריך מרחק בשביל לראות. אני צריך מרחק שאני אוכל, שהאור ייפול על האותיות ואני אוכל לקרוא את זה. אז רגע, אתה רוצה לקרוא? אז לא, אני צריך להרחיק את זה. זה דוגמאות בעולם הרגיל. רבי נחמן אומר, זה גם בנפש ככה. התרחקות, תחילת התקרבות. כשנהיה בלגן, כשנהיה נסיגה, כשנהיה משבר, זה התחלה של הכל. ככה זה עובד. קודם כל, שבירה. קודם כל, חורבן. אחר כך, אם לא תיבעל, לא תתמוטט ולא תברח, חכה רגע בשקט, תראה שמזה תצמח התחלה חדשה. אבל הכוחות שעושים את העולם, מה הם אומרים לבן אדם? אתה רואה את החורבן הזה? זהו. זה הרוס, זה עבוד. ואיזה דפוק אתה, ואיזה אפס אתה, ואיזה גרוע אתה, והכל בגללך, ואתה לא רציני, ואתה לא מסוגל, ואתה לא... מי אתה? אתה מקבל החלטות, אתה לא עומד מאחורי... איזה החלטות? זה ככה זה הטבע של העולם. זה לא החלטה שלי, אני רציתי להתקדם. אז ראו שאני רוצה להתקדם, אמרו מצוין. אתה רוצה להתקדם, מצוין. מהי? איך מתחילים את ההתקרבות? התרחקות. רוצה להתקדם, מצוין. אז בוא תתרחק רגע. אז בוא תשווה רגע. עכשיו, נפלו העלים, תוציא עלים חדשים. תוציא עלים יפים. על כן נפל שיתעורר יותר להתקרב להשם יתברך. מה זה? להתקרב יותר, להתעורר יותר. יותר מה? מה יותר? מה יותר טוב הפעם אחרי המשבר מהפעם לפני המשבר? ומה זה משופר? כל פעם שיש משבר, אז התקומה שמאחוריו, ההתחלה החדשה שאחריו, היא יותר טובה, היא יותר אמיתית, היא יותר מדויקת. היא יותר חזקה, יותר עמוקה, יותר פנימית. אבל בעיקר,
היא עם יותר רצון. לפעמים בן אדם עושה משהו ככה על הדרך, אז אני אפסיק לעשן. לא הלך לו, לא הלך, אז אני אפסיק לעשן. זאת אומרת, הפעם השנייה אחרי שלא הלך, אדם צריך לגייס יותר כוחות, בגלל שזה שבר אותו, בגלל שזה ייאש אותו, בגלל שזה החליש אותו. אז בשביל לעשות עוד פעם, הוא צריך להיות יותר חזק מפעם הקודמת. כי עובדה שפעם הקודמת זה לא עזר, פעם הקודמת זה לא החזיק, והוא גם נשבר מזה שזה לא הלך לו והוא נכשל. אז למה יש עוד פעם? הפעם הבאה היא יכולה לצאת רק עם רצון יותר חזק, רק עם החלטה יותר חזקה. אז בהחלט צריך להגיד שהפעם הבאה היא יותר טובה, יותר חזקה. חוסר רצינות. זה בדיוק מה שאמרנו, ראית? מי קובע את הגבול? אז אנחנו אומרים, טוב, רעיון יפה, אז בסדר, פעם שנייה. אבל אומר היהודי, בסדר, פעם שנייה, פעם שנייה, 30 שנה, מחר. לא, זה סתם, אתה עובד על עצמך, זה לא רציני. רבי נחמן אומר, זה מאוד רציני. ואם אני אתייחס לזה ברצינות, יגיע רגע שכל ההתחלות האלה וכל הרצונות האלה יצטברו, ואני אגייס מספיק כוח ורצון אמיתי כדי שאני גם אצליח. אני לא יכול להקציב זמן, להגיד, טוב, בסדר, צחקנו, צחקנו, פעם, פעמיים, שלוש, שבוע, שבועיים, די, מספיק. כל ריב, אומרים, לא, לעולם לא נריב יותר. איזה לא נריב יותר, עוד 5 דקות ורבים עוד פעם. אז נו, אתה לא רציני. לא, אני כן רציני. אני רציני ברצון שלי. זה שזה לא הצליח, ההצלחה היא לא תלויה בי. מה שתלוי בבן אדם זה ההתחלות. אני מציע להשאיר את השאלות לסוף. אני מאמין שכל השאלות יבואו על פתרונם בשיעור. ואם לא, אז קבל תשובות בהמשך. אם אדם אומר, טוב, בסדר, אז אני מוכן לתת לזה זמן מסוים. אבל אם אני לא מצליח בזמן הזה, אז די. מי אמר? מי החליט? ההצלחה היא לא תלויה בי. אם אדם יצליח או ייקשל, זה לא תלוי בו. תלוי בו אם הוא ישתדל או לא ישתדל, אם הוא רצה או לא רצה, אם הוא ניסה או לא ניסה. זה מה שתלוי בו. כל העולם היום עובד הפוך. העולם היום עובד על הצלחות. על מה מקבלים ציונים בתעודות? בכל בתי הספר בעולם. על הצלחה. ידעת או לא ידעת. אבל באמת, באמת של החיים, הציונים צריך לקבל אותם לא על ידעתי או לא ידעתי, אלא ניסיתי או לא ניסיתי, השתדלתי או לא השתדלתי, רציתי או לא רציתי. זה האמת, כי זה החלק הפנימי של הבן אדם. ידע יכול להיעלם, הצלחה יכולה להיערס, אבל אם אדם יש לו רצון ויש לו אמונה והוא עושה את משהו יכול, אפילו שהוא נכשל, הוא בזה שבסוף יגיע. עכשיו רבי נחמן אומר כך, אז מה עושים? והצטו של הבן אדם הזה שניסה ונכשל, כמו שקוראים לנו כל שעה ורבע, והצטו שיתחיל מחדש להיכנס בעבודת השם כאילו לא התחיל עדיין כלל מעולם. וזה כלל גדול בעבודת השם, שצריכים ממש בכל יום להתחיל מחדש. רוב האנשים יש להם איזה קצבה, הם אומרים, טוב, ניסיתי, בסדר, אני אנסה שוב פעם. רוב האנשים מבינים את העיקרון הזה, אבל בערבון מוגבל. וגם עד שהם מוצאים כוח להתחיל עוד פעם, לוקח להם זמן, אבל יש להם גבול. אומר, טוב, ניסיתי 10 פעמים, ניסיתי 30 שנה. אז די, מספיק. זה נקרא ייאוש. די, אני לא אנסה יותר, כי אני לא מצליח להגיע למטרה שלי, לא לשלום, לא לבריאות, לא לקדושה, לא לשום דבר שרציתי. לא מגיע למטרה, אז אני מתייאש, אני מוותר, אני לא אנסה יותר. זה אפשרות אחת. אפשרות אחרת, שאדם אומר, טוב, אני אתחיל, אבל כי עודדו אותו, כי הוא שמע שיעור, כי הוא קרא ספר, או שיש לו איזה טבע חיובי, הוא אומר, טוב, אני אנסה עוד פעם. אבל, הוא אומר לעצמו, שהוא אומר לאחרים, וזה גם יכול להיות תשובה לשאלה שלך, אני אתחיל, אבל אני יודע שזה סתם. אני יודע שאני אקשל, כי עובדה שנכשלתי 200,000 פעם. אז למה אתה מתחיל עוד פעם? כדי להראות סולידריות, כדי
לא להתייאש, כדי, בכל אופן, אז מה אני אעשה? אבל זה ברור שאני, הנה, יש לי תיקים מלאים בכישלונות, אז מה אני מספר לעצמי שפתאום אני אצליח? זה ברור שאני קשה. אז רבי נחמן אומר, והצטו שיתחיל מחדש, קודם כל תתחיל מחדש. כאילו לא התחיל עדיין כלל. מה זה כאילו? רבי נחמן אומר, תקשיב, המוח שלך ברשותך, המציאות לא ברשותך. אנחנו לא יכולים להחליט מה יקרה לנו. זה מפחיד להגיד משפט כזה, זה לא נעים לדעת את זה, אבל בן אדם לא יודע מה יקרה לו בעוד דקה. לא לטוב ולא לרע. בשום תחום, בשום תחום. אבל מה אני כן יכול, מה כן בשליטתי, איך אני מגיב למה שקורה לי. זה הבחירה שלי, איך אני מגיב. איך אני מפרש את המציאות, איך אני מתמודד עם המציאות. זה הבחירה שלי, מה יקרה לי לא תלוי בי. אבל מה אני אעשה עם מה שיקרה לי, זה תלוי רק בי. עכשיו, אחת הבעיות שיש לבן אדם במוח, שרבי נחמן מסביר לנו אותה כאן, שהוא נכשל בגלל שהוא סוחב במוח שלו את העבר שלו. תנסו להיזכר, בכל תחום שהזכרנו בתחומים אחרים, שבן אדם רצה להגיע לאיזשהו יעד, כמה הוא היה נלהב וכמה הוא היה נרגש בפעם הראשונה. בן אדם מתחתן. כשבן אדם מתחתן, מה הוא חושב? שהוא הצליח, חיי הנישואים, אחרת הוא לא היה מתחתן. והוא בטוח שהבן זוג הזה והבת זוג הזה, זה האידיאלי, והוא יבין אותו, ואיזה טוב יהיה להם, ואם יהיו בעיות, אז רק ידברו על הכל והכל ייפטר, הכל יהיה נהדר. הוא מלא בהתלהבות, מה שאתם חייכים, כנראה זה משעשע אתכם. הוא מלא בהתלהבות, ובחיוניות ובתקווה ומלא באומץ. הוא מתחיל עכשיו, פעם ראשונה בחיים הוא הולך על זה בגדול, כמו גדול. אז למה אחרי 10 שנות נישואים או אחרי שנה או אחרי 30 הוא אומר, איפה? עבוד כבר מיליון פעם. בסדר, מכירים אותי, מכירים אותך, די, עזוב, מה? למה זה ככה הוא מרגיש פה וככה הוא מרגיש פה? מה ההבדל? מה זאת אומרת מה ההבדל? הרי המציאות הוכיחה. אומר רבי נחמן, המציאות לא הוכיחה. מה שאתה סוחב בראש שלך הוכיח. זאת אומרת, אתה אומר בראש, הנה, יש לי תיקים. עבר יום, עבר יומיים, חודש, חודשיים, שנה, שנתיים, מריבות, פיצוצים, לא מבין אותי, לא מבין אותה, לא זה, עוד יום, עוד די, המציאות, המציאות. רבי נחמן אומר, אתה לא, זה לא המציאות. תנסה להתחיל, לא כאילו... תשמע, אני כבר יודע על מה מצפה לי, אני כבר מכיר את התגובות. בטח לא תצליח ככה. היום התחלת. היום באת רענן לנישואים, ותשמע, ואני מלא תקווה. רבי נחמן אומר, למה? שלחטוף עוד פעם? לא, אומר רבי נחמן, לא, הגישה הזאת בסוף תנצח. זה לא סתם תעלול להגיד לך, אל תהיה בדיכאון, אבל המציאות הרי... לא, באמת אתה בסוף תצליח. אבל תבוא לזה חדש. לא היה כלום. תנסו לחשוב על בעיה שלכם, שאתם מנסים לפתור אותה כבר הרבה זמן, ואתם מיואשים ממנה. בתחום הבריאות, בתחום האכילה, בתחום יחסים עם ההורים, עם הילדים, עם הבני זוג, עם השכנים, עם המעבידים, אני לא יודע מה. ואתם כבר מיואשים. למה? כי כבר ניסיתם ונכשלתם. אומר רבי נחמן, תשכח את זה, תשכח, תמחק את זה, זה הכל במוח שלך. הכישלונות שלך בעבר הם בעבר, הם לא במציאות. עכשיו, ברגע זה, זה לא קיים בשום מקום. למה אתה סוחב את זה בראש? מי מכריח אותך לשים את זה על הראש ולהגיד, נו, אתה רואה? בבקשה, תראה עכשיו מה זה יגרום. אף אחד לא מכריח אותך, תעזוב את זה, תשכח מזה. תנסו לדמיין את עצמכם. עכשיו, ברגע זה, כאילו פעם ראשונה בחיים אתם יושבים פה. פעם ראשונה אתם שומעים דברים כאלה. ולא, כן, שמעתי כבר, זה לא עזר לי. לא, הפעם ראשונה. והפעם זה באמת יעזור. כי זה פעם ראשונה שאתם שומעים את זה. ואיזה דברים מדהימים שרבי נחמן אומר, זה באמת יכול לשנות לי את החיים. אולי אני אקח את זה ברצינות. אולי אני אעשה עם זה משהו. קראתי איזה ספר לפני כמה ימים, עוד השפיע עליי חזק. ספרתי את זה איזה מישהו, אומר, כן, קראתי את הספר הזה. סתום חשבתי, רק שנייה. מה ההבדל בינינו? שאני קראתי את זה פעם ראשונה, הוא כבר קרא את זה. אבל גם אני שמעתי את הרעיונות האלה, ואף על פי כן אמרתי לעצמי, ארז, זה רציני.
לך על זה. התחלתי ללכת על זה כאילו, באמת עשיתי את הרגיל הזה, כאילו לא שמעתי על זה. אני גם שמעתי על זה, אבל כאילו לא שמעתי על זה. ופתאום זה פתח משהו, פתאום זה שינה משהו, פתאום זה עזר משהו. לא משנה, ליום, לשעה, לשבוע, אבל זה עזר. כי אם אתה סוחב את העבר, אתה אומר, עזב. רבי נחמן אומר, אסור להיות זקן. לא יודע מה ההגדרה הביולוגית של זקן, אם זה מתחיל בגיל 15 או בגיל 60. אבל רבי נחמן אומר, לא משנה, זה אסור, אסור. זה פשוט אסור. מה זה אסור להיות זקן? זקן הוא זקן. לא, לא, זה במוח. יש אנשים בני 15 כבר זקנים, תרח, אין עם מי לדבר. הוא כבר עזב, אני מכיר הכל. הוא יודע הכל, הוא מכיר הכל. מה שתגיד לו, כן, כן, בטח, בטח. אין מה להגיד לו. ויש אנשים בני 80, אתה אומר לו איזה רעיון, הוא מסתכל לך כמו ילד, איזה יופי, מה, באמת, כן, יו, אז בוא נעשה את זה, אז בוא נלך על זה. איזה יופי, איזה תענוג. אסור להיות זקן במוח. מה זה זקן? אומר לנו קהלת, ברבות הימים נשכח הכל. זה תרגום עברי לסניליות. כל כך הרבה עבר עליי, איזה פסה. אז אני כבר לא זוכר כלום. אין לי כוח לזכור מרוב מה שעבר עליי. רבי נחמן אומר, תעשה דילית. לא עבר עליך כלום. איזה יופי. היום התחלת, מה אתה, לא, אתה לא יודע, אתה הורג את עצמך סתם על כלום, על חינם. כן, אבל אתה לא יודע מה עברתי ומה זה, ואיך הסתבכתי ואיך טעית. מי מכריח אותך לחשוב את המחשבות האלה? אף אחד לא מכריח אותך. תעזוב את זה, תשכח את זה, תעזיב את זה הצידה. היום, יום חדש, עולם חדש. זהו. כאילו לא התחיל עדיין מעולם. פעם ראשונה, תחשבו כל דבר שעשיתם פעם ראשונה, כמה חיות הייתה בזה. כמה שמחה, כמה תקווה הייתה בזה. כל דבר. מציעים לבן אדם משהו שהוא עוד לא עשה, אומר, oh, אולי זה יעזור לי. למה? כי את זה הוא עוד לא עשה. אז אומר, משהו חדש יעזור לי. רבי נחמן אומר, אל תחפש תרופות חדשות. תחפש את עצמך, בן אדם חדש בתרופות הישנות. תתחיל, התחלה חדשה. עכשיו, לפי מה שאמרנו עד עכשיו, בעצם אמרנו דבר מאוד מאוד מדכא. אם לא שמתם לב. אמרנו ככה, בשביל שבן אדם יתקדם ובאמת יתחיל התחלה חדשה וישתפר ויהיה כל הזמן יותר טוב, יותר אמיתי, יותר מדויק, יותר עמוק, הוא חייב כל הזמן להתרסק. זהו, כשנופל אדם ממדרגתו, ידע שמן השמיים הוא כהתרחקות חיית ההתקרבות. זאת התוכנית ב-70 שנה הקרובות. אתם תחליטו, תנסו, תהיו גיבורים לשעה, ליום, ותפוצצו לכם את הכל. ואז תאספו את השברים ותגידו, טוב, רבי נחמן אמר, או חבר שלי אמר, או קראתי באיזה ספר, או הייתי באיזה סרט, שכן, יש תקווה, בוא נראה, נתחיל מחדש, ותתחילו מחדש, ובום, עוד פעם. זה זוועתי. איזה מין מסר. סליחה? תאר לך שאני אמרתי את זה כדי להכחיש את זה. זה לא מציאות החיים. זה מה שלמדנו עד עכשיו. ואם זה רק ככה, זה מאוד עצוב. אם זה מציאות החיים, זה אכזרי לחיות. שאלות בסוף. זה היה תורה רש סמך א', שרבי נחמן מסביר לנו את העיקרון של הנפילה. הנפילה והכישלון מטרתם לעזור לך לעשות את זה פעם הבאה יותר טוב, ופעם הבאה עוד יותר טוב. נו, אז אם כך זה לא ייגמר לעולם. בשביל שאני אהיה יותר טוב, אני צריך כל פעם להתרסק ולאבד את הכל, להתחיל מחדש. אז רבי נחמן אומר, יש לי עוד משהו להגיד לך, וכשתספור את שני הדברים ביחד, תראה שזה לא כזה גרוע, כי זה תלוי בך. זה מסלול אחד. מסלול אחד אומר, מטרת הנפילות והמשברים לרומם אותך. וכשאומרים משברים, הכוונה, מחלה, ריב, פיתורים, עשיתי טעות מרה, עברתי את הקווים האדומים של עצמי, או שקרה לי משהו קשה. זה בא להגיד לבן אדם, תאפס את המונים, תגיד, סדר, אוקיי, מההתחלה. אז קודם כל זה מסר אחד, אבל אם זה רק זה, זה קצת עצוב, שזה ככה עובד, זה לא נעים, לא היינו מאחלים לעצמנו חיים כאלה. אומר רבי נחמן, עוד משהו, עוד הסבר, תורה סמך ב'. גם כי עיקר כל הדברים הן התחלה. כי כל ההתחלות קשות, כך כתוב, כך חזל אומרים. מחמת שיוצא מהפך להפך.
אבל אחר ההתחלה הוא נכנס מעט בהרגל ואינו קשה עליו כל כך. וכן בכל יום ויום שהולך למרחוק מההתחלה, כן נקל הדבר, שנכנס מעט בהרגל. נמצא שכוח העבודה של כל הימים אינו אלא ההתחלה, שאנו צריכים לחזור לאחורי, ליום הראשון שהתחיל להבין. גם כי עיקר כל הדברים הם התחלה, זה קטע שהוא מביא בהמשך אותה תורה. ונקרא את הכל ונסביר. כי כל ההתחלות קשות מחמת שיוצא מהפך אל הפך. ועל כן, הוא מדבר פה על התחלה מסוימת, אבל העיקרון הולך על כל הדברים. ועל כן, בכל פעם ופעם שנוסע לצדיק, צריך שיראה שיבוא בכל פעם מחדש, ולא כמו שכבר היה אצל הצדיק. ועכשיו הוא בא פעם שנית. רק כמו שלא היה מעולם אצל הצדיק. ויהיה אצלו כמו שבא עכשיו מחדש פעם ראשון. כי עיקר הוא ההתחלה, כי כל ההתחלות קשות. נמצא שעיקר כוח העבודה של כל הימים אינו אלא ההתחלה. וכפי הכוח וההתלהבות של ההתחלה, כן הולך ומתנהג בעבודתו. כי עיקר היא ההתחלה. על כן צריך להתחיל בכל פעם מחדש. כי פן ואולי לא הייתה התחלתו כראוי. ואם כן גם כל עבודתו אינה בשלמות כראוי. כי הכל מתנהג כפי ההתחלה. על כן צריך להתחיל בכל פעם מחדש. ולבוא לצדיק מחדש בכוח התלהבות והתלהבות גדול והתגברות חדש כדי שתהיה עבודתו כראוי כפי כוח ההתחלה. טוב, אז רבי נחמן עכשיו אומר, בוא תשכחו את כל מה שהיה, כמו שאמרנו, עכשיו אנחנו עומדים דבר אחר, רק אנחנו נחבר את שני הדברים. רבי נחמן אומר פה גם כן איזשהו דבר מאוד מאוד מהפכני. עיקר כל הדברים הם התחלה. זה בדיוק הפוך ממה שאנחנו חושבים. תשאל בן אדם מה העיקר? העיקר זה הסוף. איך זה נגמר? מה יצא בסוף? מה התכלס? מי ניצח? מי הרוויח? זה אצלנו העיקר. מה העיקר? מה הסוף? אם אני בכיתה א' הייתי תלמיד מצטיין וגמרתי את הבית ספר עם אפס בכל זה לא שום דבר. אם אני התחלתי את חיי המשפחה שלי ברגל ימין ואחר כך זה נגמר רע, אז מה זה עוזר? וכן הלאה. לפי דעתנו העיקר זה הסוף. שיצא טוב, שיהיה גמור, שיהיה מושלם. זאת אומרת, שאנחנו באים למדוד בן אדם, למדוד את עצמנו, ממה אנחנו מתפעלים, את מה אנחנו משבחים, את התחומים שבהם אדם, לפי דעתנו, קנה שלמות. הוא הצליח. יש לו וילה גדולה, אז הוא הצליח. כשהוא שם את השקל הראשון לבנות אותה, הוא לא הצליח. לא מעניין. הוא גידל ילדים לתפארת, הוא הצליח. יש לו חיי נישואים מאושרים, הוא הצליח. יש לו קידום בעבודה, יש לו משכורת טובה, הוא הצליח. בכל תחום שתרצו, גם ברוחניות. אם הוא גמר את העבודה כמו שצריך, הוא הצליח. זה המדד שלנו. ואנחנו נאמר לו. עיקר כל הדברים הוא ההתחלה. כשאתה רוצה לדעת בכל דבר מה העיקר, תדע לך שהעיקר זה דווקא ההתחלה. מה זה שווה? התחלה בלי סוף. זה מה שאמרנו קודם. למה עיקר כל הדברים זה ההתחלה? מה הבעיה? רבי נחמן אמר קודם, תראו מה הוא אומר. אחרי ההתחלה, שאדם עושה איזה התחלה, תופס כיוון בחיים, מקבל איזה החלטה, אחרי שהוא עושה את זה, מהיום הוא לא אוכל שטויות, כן? אחרי שהוא עושה את זה, הוא נכנס מעט בהרגל ואינו קשה עליו כל כך. כל דבר שאדם מקבל החלטה, מתגבר על הקושי, אחר כך הוא נכנס למסלול, אז איך קוראים למסלול הזה? הרגל. הרגל טוב. יש לנו הרבה הרגלים טובים, הרבה דברים אנחנו עושים, כי יש לנו הרגלים טובים. יש לי הרגל טוב לאכול עם סכין ומזלג ולא עם הידיים. בפעם הראשונה שלימדו אותי את זה, זה היה לי קשה, כי התינוקות אוכלים עם הידיים. לא, תיקח מזלג, אז אל תאכל עם הידיים, תיקח מזלג, זה היה לי קשה. אבל עכשיו אני עושה את זה מתוך הרגל. אז איפה הנקודה המשמעותית? ההרגל או ההתחלה? לפי דעתנו, אנחנו רואים, בן אדם עושה מעשים טובים, מתנהג בצורה טובה, מה אנחנו אומרים? הנה, סך הכל הבן אדם הזה הוא חיובי, אז בטח שזה שווה הרבה. רבי נחמן אומר,
מבחינת האישיות הפנימית שלו, מבחינת הנפש שלו, מה שמשמעותי זה ההתחלה, ולא ההרגל. הרגל זה אינרציה. זה מתגלגל כבר ממילא. הוא לא עושה שום דבר, הוא הרגל טוב. אדם יש לו הרגל כל בוקר לחייך לאשתו. איזה הרגל יפה. אבל בהתחלה, כשהוא היה חמוץ, והוא החליט שלמרות שהוא חמוץ הוא מחייך לאשתו, היה לו מאוד קשה. קשה, כי הוא עצבני ואין לו כוח עכשיו חייך. הוא התגבר, התאמץ, עשה את כל מה שהוא יכול כדי להוציא את החיוך הזה. אז הוא שבר את עצמו. הוא שבר את הטבע שלו, הוא נלחם, הוא שינה משהו באישיות שלו. באותו רגע שהוא הפך את עצמו ועשה שינוי, באותו רגע הוא עשה דבר גדול. באותו רגע הוא השתנה, באותו רגע הוא גדל. עכשיו 20 שנה הוא מחייך על סמך החיוכים הראשונים. זה דבר יפה, אבל זה הרגל. זה לא שום דבר. זה הרגל טוב. אבל איפה המשקל יושב ברגעים שהוא אמר, עד כאן. שבר את זה, נלחם בזה, יום, יומיים, שנה, לא משנה כמה. הוא נלחם, הוא הפך את זה, מהיום הוא השתנה. אז ההתחלה שהוא עשה, מבחינת ההשפעה על האישיות שלו ועל הכוחות נפש שלו, זה מה שמשנה. וההרגל הוא רק הרגל. ההרגל הוא כבר תוצאה של מה שהוא התחיל. אז איפה המשקל? אומר רבי נחמן, המשקל זה ההתחלה. גם עיקר כל הדברים הם התחלה. מחמת שיוצא מהפך להפך. הוא צריך לשבור את עצמו. הוא הופך את עצמו למשהו אחר. הוא רגיל. זה קשה לשבור הרגלים. הוא רגיל לאשן, הוא רגיל לאכול, רגיל לכעוס, רגיל שקר, רגיל לקום ב-12, לא יודע מה. רגיל יש לו הרגל רע. עכשיו הוא רוצה לשבור את זה, זה קשה, הוא רגיל. הרגל זה דבר מאוד חזק, זה תופס את הבן אדם, זה אוטומטית, הוא לא שם לב לזה, ככה זה עובד אצלו. זה לא רק במעשים, יש אנשים, יש להם הרגל לחשוב מחשבות רעות. נגיד, יש אנשים. הוא רואה מישהו, ישר מתחיל לחפש את המומים שלו, וכל היום הוא נחס. מה העניינים? על הפנים. מה המצב? גרוע. מה זה? זה הבן אדם. אז המחשבות שלו הן רעות. עכשיו, איך תהפוך את זה? הוא רגיל לזה, מה נשמע על הפנים? הוא רגיל אוטומטית, זה בלילה יצא לו בתוך שנה, הוא לא שם לב לזה. ככה הוא חושב, ככה הוא מדבר, ככה הוא רגיל. עכשיו מה נעשה? אם הוא רוצה לשנות את זה, הוא צריך להילחם, הוא צריך להוציא מעצמו כוחות, להוציא מעצמו אנרגיה. ברגע שהוא מוציא אותה, ברגע שהוא מפעיל אותה, הוא משתנה, הוא גדל. עכשיו תראו, בוא נעשה עכשיו כמה אנשים. יש בן אדם, יש כאלה, שכל החיים שלו זה הרגל אחד גדול. הוא אף פעם בחיים לא שבר שום דבר, לא נלחם שום דבר. לא חייב להיות הרגל רע, אפילו הרגל טוב. ויש בן אדם שעשה כמה מהפכים, אבל די מספיק, מה אני כל היום משתנה. בסדר, עשינו כמה מהפכים, עכשיו אני חי בהרגל. דווקא טוב, לא דווקא הרגל רע. ויש בן אדם, ניקח עכשיו הצד השני, שכל יום הכל מתרסק לו והוא צריך לבנות את הכל ולהתחיל ולהילחם על החיים שלו כל יום מחדש. שום דבר לא נשאר לו ביד. הכל לוקחים לו ועושים לו והוא צריך לבנות ולהתחיל. אז מי עדיף? לא מי נוח, מי עדיף? מי הנשמה שלו עם הכי הרבה עוצמה? מי הנשמה שלו תגיע למטרה שלה? אומר אור החיים הקדוש, רבי חיים בן עטר, יש בתורה פסוק שמדבר על עבד עברי. לא ניכנס לפירוש הפשוט של המשמעות מה זה עבד עברי, רק נסביר את המשל שאור החיים הקדוש מסביר. התורה אומרת ככה, עבד עברי, סתם מסבר את האוזן, אנחנו לא עוסקים בגזנות ובעבדים, עבד עברי זה, בכל אופן החלטתי לדבר על הפשט קצת, לא עבד עברי, מה זה עבד? אחד שגנב, אז התורה אומרת, במקום לשלוח אותו לבית סוהר, וללמד אותו איך לעשות פשעים יותר חמורים ולהרוס לו את החיים, אנחנו נציע אותו למחירה. למחירה בתור עבד. עכשיו, העבד הזה צריך לעבוד, עבודה, לא ככה עם שרשראות. הוא צריך ללכת לעשות איזה עבודה במשך כמה שנים. הכסף שמתקבל מוחזר למי שגנבו ממנו, כבר הרווחנו. ומי שקונה אותו מחויב לחתום על הסכם עם הרבה פרטים
שהמשמעות של ההסכם הזה, אני מאמץ את הבן אדם הזה, אני אשקם אותו גופנית, נפשית, רגשית, אני יוציא ממנו פרח. זה נקרא עבד עברי, שמוכרים אותו. מוכרים אותו לשיקום, למשקם, והכסף הולך לבן אדם שלקחו לו את הכסף. אומרת התורה ככה, אם הבן אדם הזה, העבד הזה, כשהוא הגיע לאדון שלו שקנה אותו, הוא הגיע בלי משפחה, הוא הגיע רווק. אם בגפו יבוא, בגפו יצא, אם הוא בא לבד, והאדון נתן לו איזה איש, כי נתן לו אישה ויש לו ילדים, אז אומרת התורה, אם בגפו יבוא, בגפו יצא, האישה, אם אדוניו ייתן לו אישה, האישה וילדיה תהיה לאדוניה, והוא יצא בגפו. זאת אומרת, אם האדון הביא לו איזה אישה, גם כן איזה שפחה, שהיא גם כן באותה קטגוריה, או בקטגוריה יותר נמוכה, אז הוא לא, אם הוא משתחרר, הוא לא יכול להגיד, טוב, אשתי ובניי משתחררים איתי, הם עדיין הרכוש של אותו אדון, הוא צריך להמשיך לשקם אותם. האישה וילדיה תהיה לאדוניה. למה? כי זה האדון נתן לך. אבל אם הוא בא נשוי, הוא בא עם אשתו. אם בא על אישה הוא, כשהוא יוצא, כשהוא משתחרר, ויצאה אשתו עמו, הוא בא נשוי, משתחרר נשוי, כי הוא כבר... הוא בא עם אישה. זה הסיפור בתורה, בקיצור. אומר האור החיים הקדוש כך, שהסיפור הזה הוא משל, מעבר לפירוש הפשוט הוא גם משל. שהאישה בסיפור מרמזת על הנשמה של האדם. ואדם שנקרא בעל אישה, פירושו, אדם שזכה שהנשמה שלו תהיה שייכת אליו בדין ובצדק, משום שהוא עבד על זה והתאמץ והתייגע. אז אומרת התורה, ככה מסביר אור החיים הקדוש, אם בעל אישה הוא, זאת אומרת, אם הוא קנה את הנשמה שלו על ידי מאמץ ויגיעה במשך חייו, אז כשהוא יוצא, כלומר כשהוא יוצא מן העולם, כשהוא משתחרר מהעולם הזה של העבדות מי שלא יודע, אז ויצאה אשתו עמו. הוא עבד, הנשמה שלו זכה בה, והוא יוצא ויש לו הישארות הנפש, והוא זוכה לכל מה שהוא צריך, כי הוא עבד על זה. עד כאן, ברור. אבל אומר אור החיים הקדוש, אם אדוניו ייתן לו אישה, זאת אומרת שהאדם יש לו נשמה קדושה, יש לו ילדים, זאת אומרת יש לו מעשים טובים, אבל הכל זה בגלל שאדוניו נתן לו את זה. אם מה שיש לי, נשמה קדושה ומעשים טובים, זה רק בגלל שזה מה שקיבלתי משמיים, ולא עבדתי על זה, נכנסתי לסביבה טובה, הורגלתי למעשים טובים, לא נלחמתי על זה, ככה זה זה בא לי בקלות, זה המציאות שלי. אומר אור החיים הקדוש, האישה וילדיה תהיה לאדוניה, והוא יצא בגפו, אין לך כלום מזה. לא עבדת על זה, לא קנית את זה, לא נלחמת על זה, קיבלת את זה מתנה. אז בשביל מה קיבלתי את זה? קיבלתי את זה בשביל להתחיל משם ולהיות יותר גבוה. לא עלית, רק אמרת, טוב, אני בסדר, אני צדיק, יש לי הרגלים טובים, יש לי מעשים טובים, אני לא נלחמתי, לא שנשפך הדם שלי בשביל כל דבר. אומר אור החיים הקדוש, תשמע, לא יודע מה יישאר לך מזה. האישה וילדיה, תהיה לאדוניה, תחזיר את זה למי שנתן לך, לא עבדת על זה, לא קנית את זה, זה פירוש מדהים. אז לפי זה, אפשר להגיד אולי, כשאדם מגיע לעולם האמת, אז שואלים אותו, כמה אתה גדול, בין כמה אתה, כמה גדלת, מה עברת? אז מה מודדים? אנחנו חושבים שמודדים סכומים של מעשים. אומר הרמב״ם, שכאשר מודדים את המעשים של האדם, לא מודדים את זה לפי המדדים שלנו. מה אנחנו, איך אנחנו מודדים? סופרים. עשיתי מעשה, עוד מעשה, עוד מעשה, עוד מעשה, מעשה. יש לי הרבה מעשים טובים, אז אני בן אדם טוב. יש לי הרבה מעשים רעים, אני בן אדם רע. ככה בן אדם סופר. אומר הרמב״ם, ככה לא סופרים שמה. הספירה היא שונה. עכשיו הוא לא אומר איך סופרים, כן, הוא רק אומר איך לא סופרים. אתה לא יודע מי אתה, כי אתה סופר מעשים. איך כן? לא, הקדוש ברוך הוא יודע. אל תתלהב. מה הוא רוצה להגיד? הוא רוצה להגיד, גם אם עשית הרבה מעשים טובים, אתה לא יודע מי אתה. אל תתגאה. וגם אם עשית הרבה מעשים רעים, אתה לא יודע מי אתה, אל תתייאש. אז לפי זה טוב, אנחנו עדיין נשארים עם שאלה. אז מה כן קובע? לפי מה שרבי נחמן אומר, היא נותן לנו מפתח. עיקר כל הדברים, העיקר של כל הדברים, התחלה. זאת אומרת, כשאדם בא לעולם האמת, אומרים לו בבקשה, בוא נראה כמה פעמים התחלת מחדש.
כמה פעמים אחרי שריסקו אותך, קמת ואמרת, עוד פעם. כמה פעמים אמרת, אני אלחם על זה, אני אנסה, אני לא אתייאש, אני לא אשבר, אני אמשיך. כמה פעמים? עכשיו, אחד שפעם אחת עשה את זה בחיים, וכל השאר זה הרגל, אז כמה יש לו? אחד. אוקיי, כן, אבל תראה כמה מעשים טובים וכמה... כן, נכון, זה הכל נמשך אחרי ההתחלה. 100%, מגיע לך פרס על ההתחלה שלך. מגיע לך פרס על המלחמה שנלחמת להגיע למקום הנכון. אבל זה פעם אחת. אחר כך הכל הלך חלק. נגיד שיש כזה בן אדם. הכל הלך בסדר, היה לך כבר הרגל. בתחום מסוים לפחות, הצלחת, התגברת, זהו, עד כאן. מכאן, הכל חלק, הכל טוב. אבל מי שיבוא ויגיד... שמע, אני בחיים לא הגעתי לכלום. אני כל הזמן קם, נופל, נשבר, מתרסק, מתחיל, מנסה, נלחם. אני לא מצליח להגיע לכלום. יגידו לו, רק שנייה, אבל כמה פעמים התחלת? התחלתי מיליון פעמים. אתה רציני פה. כי עיקר כל הדברים הם ההתחלה. אתה הפכת את עצמך ושינית את עצמך ונלחמת וירד לך דם וניסית וזה מה שגידל אותך. למרות שלפי שיטתך לא הגעת לתוצאות. אתה לא ויתרת, אתה לא התייאשת. זה מה שגידל אותך. כל פעם נלחמת מחדש. על השלום בית שלך, על הלא לכעוס שלך, על הלא לשקר שלך, על כל תחומי החיים שלך. נלחמת ונלחמת ונלחמת. על הדרך אתה באמת השתנית. השתנית. עכשיו רבי נחמן אומר לנו, כי צריך להתחיל בכל פעם מחדש, כי הכל מתנהג כפי ההתחלה, וצריך להתחיל בכוח והתלהבות גדול. אז רבי נחמן מציין כאן שני עניינים, כוח והתלהבות. מה זה כוח ומה זה התלהבות? כשאדם מתחיל איזה מהלך חיובי בחיים, כל בן אדם מתחיל עם כמות של כוח. עכשיו רבי נחמן מסביר לנו עוד הסבר למה זה לא הצליח לך. עוד הסבר, תשכחו את ההסברים הקודמים לרגע. למה זה לא הצליח? כי השקעת סכום של אנרגיה, כוח מסוים. עוד אני מתחתן, אני אהיה בעל למופת. אני אלך על זה, השקיע כוח, אני אוותר, אני אלך לקראת, אני אעשה עבודה. אבל הכוח שהשקעת בזה הוא מוגבל. זאת אומרת, כל אחד אומר לעצמו, הוא לא שם לב, הוא לא מודע לזה. אני אשקיע את מה שאני צריך להשקיע. אבל... בערבון מוגבל. זאת אומרת, עד גבול מסוים, עד מקרה מסוים, עד מצב מסוים. במצב הזה, במקרה הזה, עד כאן. זאת אומרת, אם את ככה מדברת, אני לא יכול להמשיך. זהו, עד כאן, זהו. זה לא. למה? כי הכוח שלי נגמר. אין לי כוח יותר. אלייך, לעצמי, לאוכל, לא יודע למה, אין לי כוח. נגמר לי הכוח. תשימו לב כמה אנחנו משתמשים במשפט הזה, אין לי כוח. זאת אומרת, הוצאתי את כל הכוח שהיה לי, ודאי, אין לי כוח יותר. אומר רבי נחמן, זה בדיוק הנקודה. באת עם סכום כוח, שספיק לך רק לרבע דרך, לדקה, לשעה. נגמר לך הכוח. עד המקרה הזה, עד כאן, לא יכול. אני לא יכול להיות שטויות, אבל עד שאני אגיע להוגה הזאת, אני לא, זה עד כאן, עד כאן. אין לי כוח, אני לא יכול לעמוד מול ההוגה הזאת. אני רוצה להיות בסדר, אבל עד שאומרים לי איזה מילה. זה לא, זה מוגזם. זאת אומרת, כל אחד אומר, אני מוכן להשקיע כוח, אבל עד מקרה מסוים או עד זמן מסוים. זאת אומרת, יש לי כוח ליומיים. יומיים אני מוכן לחייך. אבל אחר כך, נו די, טוב, לא יומיים, שנה. שנה אני מוכן להיות נחמד לאשתי. שנה. אבל די, גם תהיית נחמדה, מה קורה לך? אדם שם גבול, אומר, עד כאן. זאת אומרת, הוא השקיע כוח מוגבל. נגמר לו הכוח, אומר, די, עד כאן. ואז מה קורה? הוא נופל. למה? כי הוא שם לעצמו קצבה, הוא שם לעצמו גבול. זה נקרא כוח. ומה זה התלהבות? התלהבות זה כמה חיוניות, כמה שמחה, כמה חיות יש לו כשהוא בא לעניין הזה. עם כמה תקווה הוא נכנס למשימה הזאת. איזה כיף, מהיום אני הולך לעבוד על עצמי, אני אהיה בריא, אני אהיה צעיר, אני אהיה יפה, אני אהיה עיניים כחולות. מהיום אני הולך לעבוד על העניין הזה, זהו. אז יש לו שמחה, יש לו תקווה, יש לו... הוא מצייר בדעתו את השמחה ואת הטוב שיהיה לו כשהוא יגיע למטרה שלו. הוא בא עם התלהבות. כמה התלהבות? תלוי.
יש אחד שבדר, אני אפסיק לשן. אבל זה לא התלהבות, זה סתם, זה כאילו... כי אני יודע שאני אקשל, כמו שאמרנו קודם, אז אתה יודע מה בסדר. טוב, אז אין לו הרבה התלהבות. תחשבו עוד פעם, בכמה התלהבות בן אדם בא לדבר חדש, פעם ראשונה, אז יש לו התלהבות. אז אומר רבי נחמן, צריך להתחיל עם כוח והתלהבות גדול. מה זה גדול? אתה צריך, אתה יודע כמה כוח אתה צריך? אתה צריך כוח לא בערבון מוגבל. כוח כמה שידרש. כשתגיע למקום של כמה שידרש, אתה לא תיפול יותר. אם תשים גבול, תגיד, עד כאן, אז בסדר, תגיע לשם. שם כבר נופלים, כי שם אני כבר לא יכול, ואין לי כוח ואין לי התלהבות. לא, לזה צריך החלטה, תכף נדבר על זה. הכוח הוא שאני לא מצייר את הכישלון. אני לא אומר שזה רק בערבון מוגבל. מישהו הראה לי פעם איזו שיטה של קרטיסטים לשבור לבנים. עכשיו, אם אני שמים לי רק איזה קרש, אני צריך לשבור אותו עם היד, או... אז ישר אני מתחיל לדמיין איך היד שלי נשברת. ואם ישימו לי לבנה, אני אפילו לא אתקרב לזה. אז איך בן אדם שובר לבנה עם היד? היד זה בשר, בעצם, לבנה זה אבן. שאלתי פעם איזה מישהו שמתעסק בזה. אמר לי, זה הכל במוח. אמרתי לו, איזה מוח? זה אבן, זה עצם, מה המוח? אמרתי לו, זה במוח. אמרתי לו, מה אתה עושה? אמר לי, לפני שאני נותן את המכה על, על הסלע הזה, על האבן הזאת, עם היד שלו, מכה לחתכת אבן, איך הוא יכול לשבור את זה? אמר לי, זה לא עניין של שרירים, זה הכל במוח. אמרתי לו, מה זאת אומרת במוח? אמר לי, אני מתרכז ואני מדמיין שיש רק אפשרות אחת. שהיד שלי תעבור דרך האבן ותשבור אותה. אני לא נותן למוח שלי להכיל אפשרות שיקרה משהו אחר. אני מתרכז בזה עד שזה קורה. זה מעניין. הוא פשוט משקיע את כל הכוח שלו, איפה? במוח. הוא אומר, אני ימות על זה. אני אצליח בזה. אני לא אעצור. אני אגיד, כן, אבל אם זה תהיה אבן קצת יותר... לא, לא. אני הולך לשבור את האבן הזאת. אני נותן את כל הכוח, ואני נותן גם את כל ההתלהבות. זאת אומרת, אני לא אתייאש בשום מקרה. אני החלטתי, אני לא מתייאש בשום מקרה. עכשיו, מה ההבדל בין שני הקטעים שראינו? ראינו קטע אחד בתורה רש סמך א', שרבי נחמן אומר, כשנופל אדם ממדרגתו ידע שמן השמיים. אז תדע לך שההתחלות זה מה שבונה אותך, תודה רבה, ולכן המשברים זה מנוף בשביל לעלות יותר קדימה, ללכת יותר טוב, לשפר עמדה. תתחיל מחדש, תעשה את זה יותר טוב הפעם. אבל בתורה השנייה ראינו, רבי נחמן אומר, צריך להתחיל כל פעם מחדש. מה זה צריך? מה ההבדל בין כשנופל לבין צריך? אז יש לנו פה שתי אפשרויות. בחרו לכם מה שאתם רוצים. אפשרות אחת זה... כשכבר מגיע הנפילה, כשכבר מגיע המשבר, תקרא נכון את המפה. זה מן השמיים. זה בא לתת לך אפשרות להתחיל התחלה חדשה, יותר חזקה, יותר אמיתית, עם יותר כוח, עם יותר התלהבות, עם יותר רצון, עם יותר כנות, עם יותר נחישות וכן הלאה. זה בא לעזור לך. אל תתחיל לילל ולהשים את עצמך. עזוב את זה. אפשרות שנייה, תחליט לעשות את זה לבד. בלי שיעשו לך את זה. צריך להתחיל כל פעם מחדש, צריך לשפר עמדה כל פעם מחדש. אז אם אתה תחליט שאתה עושה את זה, לא יצטרכו לשבור אותך כדי שתעשה את זה. אם אתה תגיד לעצמך, טוב, ניסיתי, לא משנה הלך לא הלך, אני משפר עמדה, אני אשקיע יותר כוח. בדרך כלל זה הפוך. כשבן אדם מנסה, לאט לאט זה דורך. הכל דורך אצלנו, זה הטבע. אבל אם בן אדם מגייס החלטה, זה רק עניין של החלטה. אני שכחתי את כל מה שהיה. אז מה אם הצלחתי אתמול? אני לא רוצה לבנות על זה. אני רוצה שזה יהיה יותר טוב, שזה יהיה יותר מדויק. אני רוצה להשקיע יותר. עכשיו תגידו, מה זה לא אנושי? לא אנושי? בבקשה, תעזוב את זה, תחזור למסלול הרגיל. ידאגו לך שתגיע לשם. או שתדאג לזה אתה, או שידאגו לך. אבל בכל מקרה זה צריך להיות ככה. זה לא חייב להיות כואב. אתה יכול להחליט בעצמך.
אני לא רוצה לחכות למשבר כדי להתעורר. למרות שזה מה שאנחנו עושים רוב הזמן. עד שבן אדם לא חולה, הוא לא אומר, עוד שנייה, מה קורה איתי? עד שבן אדם לא עושה איזה טעות אטומית, הוא בכלל לא עוצר ואומר, רגע, אולי אני עושה טעויות. כשהוא מגזים, הוא אומר, עד כאן. למה צריך להגיע לשם? למה? אנחנו כל הזמן מגיעים לשם. אז טוב שיש מנגנון שמגיעים לשם כדי שנתחיל מההתחלה. אבל רבי נחמן אומר בתורה השנייה, אתה יכול להחליט, יש לך בחירה. הבחירה שלך זה למחוק, אז כל הזמן דיליט. מה שהיה, אני לא אומר, טוב, אני כבר מסודר. לא, לא מסודר, אני רוצה להיות כמו ילד. אני רוצה להתחיל כל פעם מחדש, כל יום מחדש, בלי לסחוב את העבר. לחייך לאשתי, לאכול בריא, להיות יהודי טוב, להיות בן אדם, להתקדם, להשתפר בכל התחומים. אני רוצה כל יום לנסות מחדש, אני לא אחכה למשבר. ומי שהולך על הדבר הזה, בעצם, מה אנחנו אומרים פה? אתה צריך להילחם. לצערנו הרב חינכו אותנו הפוך. אתה צריך לנוח. אתה רק צריך לנוח. ואדם הולך לעבודה רק בשביל לצאת לחופש. הוא מחכה מתי זה... הוא גם מתחתן רק בשביל שיחייכו אליו. אף אחד היום כמעט לא עושה משהו בשביל לעבוד. לעבוד, לא רוצים לעבוד. תן לנוח, תן נהנות, תן, בוא נתלך טייל. אז מה שקורה, בגלל שהמנטליות שלנו היא רק של שעשועים, היא רק של מנוחה, היא רק של תעזוב אותי, אז ממילא השיטה הראשונה היא יותר אקטואלית לצערנו. כל המשברים וכל הבלגנים באים, כי אנחנו לא נלחמים לבד להתקדם. מחכים שיבוא איזה פיצוץ. רוצים לנוח, לא רוצים לעבוד, לא רוצים להילחם. אז טוב, יש את האפשרות הזאת, אבל רבי נחמן אומר בשביל מה? קח אחריות, תתחיל לעבוד, תתחיל להשתנות, אל תחכה לשום דבר, לשום מכה, לשום עניין. תתחיל מחדש. ומה שיקרה זה שאתה בעצמך תיבנה. אתה תקבל עוצמה, אתה תקבל כוח, אתה תקנה את הנשמה שלך. אתה תהיה בן אדם. אתה תגדל, תהיה בן אדם. כל זה כמובן קשור ומתאים לעניין של בראשית. כשהתורה אומרת לנו עכשיו בפרשת השבוע, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, זה לא שעוד פעם הסיפור הזה? שמעתי את זה כבר, יופי, בסדר, נו, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, אני יודע את זה, נו. אתה לא יודע את זה. תקשיב טוב. אפשר להתחיל מחדש. את השמיים ואת הארץ אפשר להתחיל מחדש. עכשיו היה ראש השנה. באמת הקדוש ברוך הוא התחיל את הכל מחדש. אם אני עושה עבודה להתחיל כל פעם מחדש, אני יכול להתחבר גם להתחלות החדשות של הקדוש ברוך הוא. אבל אם אני כל הזמן שקוע במסע של מה עבר עליי, ואיזה מסכן אני, וכמה קשה לי, ואיזה לא זה, ואל תשאל, אז בטח שאני לא יכול להתחיל. אני לא יכול לקרוא מה כתוב פה, אני מכיר את זה. אתה לא מכיר את זה, אתה לא מכיר כלום. תקרא את זה פעם ראשונה. אלוקים ברא השמיים ואת הארץ. איזה דבר מדהים זה. תחשבו על זה רגע. והוא בורא אותם כל הזמן. ואנחנו יכולים להיות שותפים שלו. אנחנו יכולים להתחיל מההתחלה. אם התורה הייתה פעם אחת בחיים היינו קוראים את התורה ומסיימים אותה, אז המסר היה, אם לא התחלת, אבוד לך. זהו, איחרת את הרכבת. זה שכל שאנחנו אומרים, עוד פעם מההתחלה, מה אנחנו רוצים להגיד? לא, לא, לא קראת השנה שעברה? תקרא השנה. לא התחלת? תתחיל עכשיו. מה הבעיה? אבל הוא כבר ברא את השמיים, לא, הוא עוד פעם בורא. אז עוד פעם בורא, אז תברא גם אתה. בעזרת השם, שנזכה להתחיל התחלות חדשות, להגיע למה שאנחנו צריכים. מבקש להתעלות כאן
הילדות שוב חולפות אל מול פניי, איך גשם מטפטף בחלון ביתי הקף, שמחת חיים גוברת וכותב על זה מכתב קטן, ויש שמדברים אולי אני כל כך שונה, ויש שרק חושבים ולעולם לא ישתנה, זה בא מהלב, זה בא כשכואב. מתים שמסביב ממתיקים את התפילה, ועוד עלה אופרה שמקשיב אל הבחינה, מרגיש ששום דבר לא חזק מן הבדידות עכשיו, מתי יבוא שלום אני שואל את אלוקיי, מרגיש כמו בן לאב מנגב דימותיי, קורא בקול גדול, הוא ישמע אותי עכשיו. ויש שמדברים אולי אני כל כך שונה, ויש שרק חושבים ולעולם לא ישתנה, ובא מהלך לבא שקורא. ויש שמדברים בהפקת השיעור על ידי לב הדברים, המפיצים ספרים, דיסקים וסדנאות של ארז משה דורון מתורתו של רבי נחמן מברסלב. מחפשים שמחה אמיתית, אמונה וביטחון, רוצים להתעורר ולהתחזק, חייגו 02-99-50,000, 24 שעות ביממה של עצות ושיעורים מפי משפיעי דרכו של רבנו נחמן מברסלב. שחמישים אלף לנשום ברסלב.